ההצעה הבאה שלנו היא ממשיכה עם חסרי חוליות, אבל הפעם בסביבה המימית אנחנו מתמקדים בחברת חסרי חוליות אקוואטיים בגבי המים, בעמוק הרדוד והעמוק. דוקטור ירון הרשקוביץ, ראש המרכז הלאומי לאקולוגיה אקואטית, לצערנו הוא לא נמצא איתנו כאן פיזית, הוא היה צריך לחזור בטיסה מגרמניה אתמול, אבל הטיסה שלו התעכבה. ומכיוון שכך הוא הקליט לנו הרצאה ואנחנו נשדר אותה כעת. בוקר טוב, אני מבקש להציג בפניכם את ממצאי הניתוח ההידרוביולוגי שנערך החל מ-2018 ועד השנה בנחל אשלים. אני מייצג כאן קבוצה גדולה של המרכז הלאומי לאקולוגיה אקואטית שביצעו את הניטור, את השמות אפשר לראות כאן. נתחיל ברקע קצר דינמיקה של נחלים מדבריים בשביל להבין את המשמעות האקולוגית של האירוע. נחלים מדבריים, אפשר להגדיר אותם כוודיות, הם מערכות אקואטיות קצרות מועד, שנקרא אפמרל, הן מקיימות זרימה עונתית בפרק זמן קצר, עם תום תקופת הגשמים בישראל בין נובמבר לאפריל, חלה התייבשות הדרגתית בגבים, מה שיוצר בחלק מהמקומות רוקפולס, מרביתם התייבשו לחלוטין ואחרים עשויים להחזיק מים עד להתחדשות הזרימה בעונת הגשמים הבאה. כך זה נראה בנחל אשלים, מבריכה מלאה במים, לאט לאט התייבשות עד שהגב יבש לחלוטין. בזמן זה הגבים מקיימים מערכת אקולוגית אקואטית קצרה, בין שבועות עד חודשים, זה תלוי בגודל האגן, במספר ועוצמות או עוצמת השיטפונות והרכב התשתית היא מהטומה ומחלחלת מה שאומר שאותם בעלי חיים שמתקיימים בגבים יש להם אסטרטגיות קיום ייחודיות הם צריכים לשרוד בתנאי יובש לעבור את הקיץ היבש ובזמן הזה הם חשופים לטמפרטורות גבוהות בזמן שיש מים יש גם שינויים קיצוניים בריכוז החמצן ועלייה בריכוז המלכים ככל שהגב הולך ומצטמצם אז מהם אותם בעלי חיים? אנחנו מסתכלים כאן על חברת חסרי החוליות, מורכב בגדול משני טיפוסים, חרקי מים וסרטנים ורכיחות. לחרקי המים יש מחזור חיים מורכב, הזחלים בוקעים ומתפתחים בגוף המים, הבוגרים מחונפים ויכולים לעזוב את המים לקראת ההתייבשות, בדוגמה שאנחנו רואים כאן שפריריות או שפיריות, קבוצה מאוד דומיננטית בנחלים המדבריים שלנו. סרטנים ורכיכות להם יש בעיה אחרת, הם מוגבלים לחיים במים, הם למעשה חשופים ליובש בזמן שבה הגבים מתייבשים, הם שורדים את עונת היובש בתצורה של גופי קיימה כמו סרטנים ירודים או בתרדמה בתוך הקרקע כמו חלק ממיני החיפושיות והחזונות ולמעשה הם לא יכולים לעזוב את מקווה המים באופן אקטיבי אפשר לראות כאן בתמונה מספר מינים שמצאנו כמו דפניות, אפשר לראות גוף קיימה של דפניה שבעצם כמו זרע קטן שטמון בקרקע למעשה מחכה להרטבה הבאה ואחד מהמינים המייצגים של, של הגבים זים הרגל, ברן חיפוש שפר. ומכאן שבמהלך הקיץ אם מתקיימת פגיעה, נגרמת פגיעה במאגר ביצי הקיימא, כמו באירוע זיהום של נחל אשלים, אנחנו מצפים שאותה אוכלוסייה של סרטנים תיפגע ולמעשה אכלוס הגבים בחורף שלאחר מכן אה, יושפע. מכאן שהנחות העבודה היו שאירוע הזיהום גרם לפגיעה מיידית בהרכב חברת חסרי החוליות בנחל אשלים, למעשה השיטפון הקיצי גרם לפגיעה אקוטית מיידית באותם בעלי חיים שעדיין היו בקרקע אנחנו גם שערנו שאירוע זיהום גרם לפגיעה מתמשכת כרונית בהרכב חברת חסרי החוליות מכיוון שתהליך האכלוס נפגע ואנחנו גם הערכנו שלאירוע זיהום השפעה פיזיולוגית מתמשכת על אותם בעלי חיים שכן החלו לאכלס את הגבים לאחר האירוע מכאן נגזרו מטרות הניטור ההידרוביולוגי לבחון את השפעת הזיהום על הרכב חברת מאכלסי הגבים, לעקוב אחר תהליך השיקום העצמי של הנחל ולבחון השפעות ארוכות טווח של הזיהום על ריכוז המתכות הכבדות ברקמות כן. של אורגניזמים נבחרים. במפה זו אפשר לראות את פיזור התחנות של הניטור ההידרוביולוגי, גבים שונים לאורך הנחלים, בנחל אשלים ובנחלים בסביבה ששימשו כביקורת, נחל זוהר, אסגד ופרס. מרבית הדגימות נאספו מנחל אשלים והיתר מאותם גבי ביקורת, בסך הכל קרוב ל-80 דגימות של חסרי חוליות מגבים שונים, נותן לנו תמונה מייצגת של מה שקורה בנחל. כך זה נראה במראה כללי, גבים שונים חלקם בתצורה של סלע, חלקם גבים יותר בוציים, בעיקר במעוק העמוק, קרוב יותר לים המלח. בכל אזור, בכל מקטע של נחל, נבחרו מספר גבים מייצגים. נמדדו מדדים פיזיקו-כימיים חשובים, כמו ריכוז החמצן המומס, טמפרטורת המים, המוליכות החשמלית שמייצגת לנו את ריכוז היונים במים. וערך האגבה, ה-pH, החומציות, היות והזיהום היה חומצי מאוד, רצינו לבדוק מה ההשפעה היא על ה-pH. חסרי חוליות נדגמו באמצעות רשת יד, אפשר לראות בתמונה למטה, בצורה סטנדרטית, חמש הנפות רשת בכל גב, שלוש חזרות. החומר הביולוגי שנאסף סונן, הוא עבר לשימור באתנול, והעברנו את החומר הזה למעבדה, שם הפרטים בעלי החיים מוינו, נספרו והוגדרו טקסונומית חלק מהדגימות נעשו עבור אנליזה של מתכות כבדות אותן שימרנו בצורה אחרת בהקפאה לא עברו דרך אלכוהול למעשה שומרו טריים הוקפאו ולאחר מכן עברו עיבוד מסוים במקרה הזה לוקחים את הפרטים הקפואים מייבשים אותם, שוטפים אותם, מעבירים אותם אנליזה ומתוכם מפיקים את ערך המתכות הכבדות שנמצא בתוך הרקמון. נעבור לתוצאות של המדדים הפיזיקו-כימיים, אפשר להתרשם מהצילום, גב ירוק מאוד, עשיר מאוד בעצות, ואפשר להבין כבר למי שטיפה מכיר, גופי מים, גב כזה יוצר שינויים מאוד קיצוניים במשטר החמצן. אבל דווקא אני אתחיל בערך האגבה, בחומציות. אפשר לראות מצד שמאל אנחנו רואים עמודות של ערך ה-PH החומציות לאורך השנים 2018, 2019, 2021 ו-2022 בנחלים אשלים זוהר פרס וכך זה ממשיך מה שמיד בולט לעין זה שמיד לאחר אירוע הזיהום במרץ 2018 נמדדה חומציות גבוהה כלומר ה-PH היה נמוך בכל גבי אשלים בין 3.15 ועד 6.8 בגבים שונים לעומת ערכים תקינים בין 7 ל-8.6 בגבי הביקורת כשנה לאחר האירוע ערכי ה-PH גם בנחל אשלים חזרו להיות uh, תקינים, ניטרלים עד בסיסיים הבסיסיים מעידים על uh, עדות ל... Uh, מעידים על uh, פעילות הטמעה חזקה של הצור מה המשמעות האקולוגית של חומציות, נמוכה? של חומציות גבוהה, סליחה, של PH נמוך, החומציות גבוהה, מתכות כבדות הופכות להיות זמינות יותר ביולוגית, וכמובן החומצה עצמה פוגעת ברקמות רכות של בעלי חיים. אבל כמו שאנחנו רואים כאן, ה-PH למעשה התיישר וכבר אינו מהווה בעיה בגבים הללו. חמצן מומס, חמצן נדרש כמובן לחיים, למרבית בעלי החיים וגם לאותם שוכני גבים. אפשר לראות בתוצאות כאן שהרבה מאוד מהגבים ריכוז החמצן המומס בהם הוא מעל תשעה מיליגרם לליטר, לפעמים מגיע גם עד קרוב לעשרים או מעל עשרים מיליגרם לליטר, זה מעיד על מצב היפרטרופי. היפרטרופי זה תוצר של פעילות הטמעה אינטנסיבית, עדות להעשרה במזינים, חנקות וזרחות שנמצאים באזור והמשמעות האקולוגית של חמצן אה, בריכוזים גבוהים למעשה פגיעה במינים רגישים לריכוזי חמצן נמוכים כי בשעות הלילה אותן נצות שמייצרות חמצן בשעות היום למעשה קולטות את החמצן מגוף המים מורידות אותו וזה עלול לגרום כמובן ל, אה, למחסור בחמצן ולבעיה לאותם בעלי חיים שזקוקים לחמצן הזה Uh, כאן אפשר לראות מגוון של גבים בצורות וצבעים, יש לנו גבים עכורים, צלולים, ירוקים ואדומים, uh, פעילות ביולוגית שונה ומבנה uh, שונה של, ה, uh, של הקרקע, של הקרקעית uh, וכשאנחנו מסתכלים על המוליכות החשמלית, ערך ה, uh, המוליכות החשמלית מצביע לנו על ריכוז היונים, מיד לאחר האירוע נמדדה מול... מליכות גבוהה, מליחות חשמלית או מליכות גבוהה בכל גבי השלים ביחס לביקורת, המליכות, המליכות החשמלית הייתה עד, אפילו עד עשרת אלפים מיקרו סימנס שזה מלוח, ו... אבל לאחר מכן בשנים העוקבות ראינו ירידה הדרגתית בערכי המליכות שדומים לערכים בביקורת, כלומר יש לנו עדות לסילוק המלכים ככל הנראה באירועי השיטפונות שניקו את הנחל, שטפו את המים המלוכים אה, למורד. המשמעות האקולוגית כמובן של מליכות גבוהה זה פגיעה במינים רגישים למלכים, אבל גם כאן בדומה ל-PH אנחנו לא רואים עדות למליכות הגבוהה שהייתה בתחילת האירוע. אז איך כל זה משפיע על בעלי החיים, על אותם חסרי חוליות שמתקיימים בגבים? אז במהלך הסקר הצלחנו להגדיר, לזהות כ-42 טקסונים של חסרי חוליות, מיעוטם סרטנים, ממינים שונים שלא הודרנו אותם לרמה מתקדמת אבל הם שייכים לצדפוניות, דפניתאים וזים רגליים, כאשר החרקים היו הקבוצה הדומיננטית ביותר, בריומאים, שפיראים, פשפשאים, זבובאים וחיפושיות. מעניין לראות שבמהלך השנה הראשונה והשנייה לא נמצאו כלל סרטנים זים רגליים בנחל אשלים, אפשר לראות את זה בעמודה הראשונה. צדפוניות ודפניות החלו לאכלס את הגבים בנחל אשלים רק במהלך השנה השנייה. לעומת זאת, חרקי המים לא הושפעו כלל מאירוע הזיהום ונכחו בכל הגבים, בדומה לנחליית ביקורת, החל מהשנה הראשונה. כלומר עיקר ההשפעה במקרה הזה הייתה על הסרטנים, כפי שצפינו. אבל החל משנת 2021 ועד היום למעשה, אנחנו כן מוצאים זים רגליים בגבים לאורך כל נחל אשלים, גם במעוק הרדוד וגם במעוק העמוק, איך כמובן לא בכל הגבים, כי יש פיזור אקראי של אותם אורגניזמים. האוכלוסייה למרבה השמחה כוללת גם פרטים צעירים שהגיחו במהלך העונה מביצי הקיימא. כלומר אנחנו יכולים לראות שיש כאן איזשהו תהליך של אכלוס מחדש של אגבים על ידי אותם סרטנים נדירים וככל הנראה הפרטים מגיעים מאוכלוסיות ששרדו במעלה האגן וביובלים שלא נחשפו לזיהום שם הם שכנו, למעשה נשטפו במהלך החורף ואכלסו את אגבים מחדש כאשר איכות המים השתפרה. הסיכום ביניים מה היו מטרות הניטור ההידרוביולוגי ומה גילינו המטרה הראשונה הייתה לבחון את השפעת הזיהום על הרכב חברת מאכלסי הגבים. אנחנו אה, זיהינו שלזיהום השפעה, הייתה השפעה קצרת טווח על אותם בעלי חיים בגבים. עיקר הפגיעה נצפתה, כפי שצפינו, בסרטנים הירודים. למעשה, מאגר ביצי הקיימן נשטף אה, והושמד ככל הנראה בחומציות הגבוהה, אבל אה, לאחר מספר אירועי שיטפון, איכות המים השתפרה, ו... אותם סרטנים החלו לאכלס מחדש את הגבים מכאן שהתהליך השיקום העצמי למעשה הצליח במרכאות כפולות ובתום חמש שנות ניטור אנחנו רואים שחברת חסרי חוליות באשלים התאוששה והיא לא שונה באופן מובהק מחברות דומות בגבים בסביבה כמו בנחל פרס או בנחל זוהר או אסגד שנמצא קרוב מאוד והמטרה השלישית הייתה לבחון את ההשפעה של הזיהום על ריכוז המתכות, ההשפעה הפיזיולוגית על בעלי חיים בתוך הגבים. בבדיקה ראשונית שביצענו ב-2019 גילינו רמות גבוהות של מתכות כבדות בבעלי חיים בגבי אשלים ביחס לגבי הביקורת. ומה השנה? <אח> האם לאחר מספר שנים למעשה הנחל ניקה את עצמו ואנחנו לא רואים יותר את ההשפעה? אז ממצאי סקר 2023 טרם הסתיימו, התוצאות הגיעו ממש אתמול, אבל כבר אפשר לראות ממצאים ראשונים מצביעים שאנחנו ממשיכים לראות זיהום במתכות כבדות בבעלי חיים אורגניזמים, במקרה הזה חרקי מים, גם, לאחר, גם חמש שנים לאחר הזיהום, למשל חיפושיות מים ממשפחת השחייניות, אפשר לראות כאן דוגמה של חיפושית כזו, בטבלה אנחנו רואים את נחל אשלים כאן בכתום, שלושה גבים שונים וערכים של כסף קדמיום, מולדוביום, ניקל ואבץ ביחס לנחל צאלים לדגימה של אותה קבוצה, אותן חיפושיות מנחל הביקורת אפשר לראות שבמעוק העמוק גב שתיים במעוק העמוק הממצאים התוצאות הראו על חשיפה גבוהה, הצטברות גבוהה של מתכות כבדות באותם אורגניזמים, כלומר יש לנו כאן גב שאותם בעלי חיים חשופים למתכות כבדות, כלומר יש כאן פיזור שהוא לא אחיד, אבל אנחנו כן רואים עדות, לפחות ראשונית, לכך שהמתכות הכבדות מצטברות, כנראה נשטפו, והן מצטברות בחלק התחתון של הנחל. מה המשמעות הביולוגית? מה המשמעות האקולוגית? האם אותם מינים שנחשפים וצוברים בתוכם מתכות כבדות מעבירים את זה הלאה מחוץ לנחל, האם זה פוגע בהם באופן, בכל פרט ופרט, אנחנו עוד לא יודעים את זה ואת זאת אנחנו מתכוונים לבחון במהלך החודשים הקרובים. זהו עד כאן מהצד שלי, תודה רבה לכל מי שעסק ויצא לנחל ואסף, למי שסייע מרשות הטבע והגנים וכמובן לצוות המארג שתמך מבחוץ בכל הניטור הזה. תודה רבה לכולם ואם יש שאלות אני אוכל לענות, במילה. תודה אירון, לא יודע אם אתה שומע אותי